כוחות הממשלה יחזיקו מעמד לפחות עוד כמה שבועות, אם לא חודשים. ככה נאמר לפני שבוע, ואנחנו כולנו יודעים בתחילת השבוע איך הדברים נראו. תוך יום אחד העיר קאבול נכבשה על ידי כוחות הטליבן, ולא היה מדובר לא על שבועות ולא בוודאי לא על חודשים. כיצד זה קרה? הסביר מומחה שאותם כוחות הממשלה, למרות שהיו מצוידים בציוד כבד ששווה מיליארדים על ידי מדינות המערב, הם פשוט הורידו את הנשקים והפסיקו להילחם. למה? כי הם לא האמינו לשם מה הם נלחמים. הם לא הבינו את זה. בפרשה אנחנו רואים שאסור לעשוק שכר שכיר, כי אליו הוא נושא את נפשו. אומרים חכמים שאפילו הפועל השכיר, הוא יודע, הוא מוכן להקריב את חייו למען שכרו, כי זה חשוב לו. בפרשה אנחנו פוגשים הרבה מצוות שהן מתארות את הערכים הגדולים שלנו, את קדושת חיי המשפחה, את המוסר והצדק בחברה, את אהבת הזולת, אהבת הגרים, את העזרה לחלשים, לא תעשוק שכיר עני ואביון, שצריך להתנהל בצורה צודקת, מוסרית ונכונה, גם כלפי בעלי חיים, צער בעלי חיים, תשלח את האם, שצריך לפרוק מסע של חמור, שלא יסבול, שימור הטבע, וכל כך הרבה ערכים שהם מוגדרים לנו על ידי המצוות. ולא בכדי נאמר גם בפרשה, כי תצא למלחמה לאויביך ונשמרת מכל דבר רע. כי מי שיוצא למלחמה הוא צריך לדעת למען מה הוא נלחם, שכל דבר רע יישאר מבחוץ, שהוא יהיה מלא בטוב ויאמין בטוב הזה וישאב ממנו כוחות. כי מי שלא יודע לשם מה הוא מוכן להקריב את נפשו, הוא גם לא מבין לשם מה הוא חי. שבת שלום.